כן, אני מדבר איתך. בסדר, יש לי מקום. זה אתה לא נכון. זה יודע. זה לא נכון לספיק טובה. זה לך, אין. אני מבין מהקרנים. טוב. שהגידו, בזכותי יש לנו קצת פעמים. אוקיי, אז תראו, הגוף יורד, נכנס למסירה מעגלית. זה הולך לבין. עכשיו... בואו נתחיל עם השאלה הבאה. איזה גובה H? מישהו יעשה מעגל. כדי שהוא יוכל כבר להגיע לנקודה הזאת. כלומר, להשלים סיבוב. אם הוא משלים סיבוב, הוא יגיע לנקודה H. זה לא נתקע בדרך, הוא לא נתקע. זה רק הרדיוס. כן, רדיוס. הרעיון בעצם להגיע את H באמצעות R. כמה רדיוסים צריך להיות? 5, 7, מה הגובה שלו צריך להיות בפסיקה המקורית? אז... הגובה כן במנוחה. נתחיל במנוחה. אז בואו נעבוד. מה החוקים בפתרון בעיות? הולך להיות משוואת אנרגיה, ותהיה משוואת כוחות, שמה נציב בהן? שאלה? אפס, נכון? אנחנו רוצים את התנאי להתנתקות. תנאי להתנתקות. מה זה? אני חושב שזה גדול מזה? כן, זה כאילו מקרה גדולי. תן לו לפחות את הגובה הזה. הוא טיפה יותר מזה. אוקיי, אז אנחנו נעשה אנרגיות מהנקודה הזאת. הנקודה הזאת, אנרגיות תמיד בוחרים נקודה התחלתית וסופית. האם יש עבודה שכוחות לא משמרים במסלולים? אין חיכוך. אין חיכוך. כוח נורמלי? אפס. הוא נמצא במסלול, אז הוא לא מבצע עבודה? לא. NG הוא כוח משמר, בסדר? אז יאללה, תרשים כוחות פה זה יהיה NG. משוואת כוחות ומשוואת אנרגיות. מה נתחיל? איזה בא לך? אנרגיות. כוחות קודם או אנרגיה? אז יאללה, אנרגיה, בוא נקרא לזה 1 ו-2. מה האנרגיה באחד? אנרגיה באחד. יש לו פה אנרגיה קינטית? יש לו רק אנרגיה גובה. רק גובה, נכון? אז MGH. פריצה. אנרגיה סופית, נקודה 2. מה יש לו פה? קינטית גובה. אז קינטית נקרא לזה חצי אנרגיה גובה. וגובה, MG כפול? שני רדיוס. שני R, נכון? הגובה פה זה קוטר. שתיים, אוקיי? ומה עושים עם הביטויים האלה? נשמעים, האנרגיה נשמרת. אין פה עבודה. אין פה שינוי של האנרגיה. אז E1 שווה E2, חוק שימור האנרגיה הזאת. והם משמעים והם מוצאים את H. זה יוצא לנו MGH שווה חצי. M, V, מרגוע, ועוד M, G, שני R. אבל לא סיימנו, יש לו משוואת כוחות. למה צריך משוואת כוחות? כי יש פה שני נלמים, H ו-V, נכון? אבל מה צריכה להיות ה-V פה? אנחנו כבר יודעים, שורש G, R, אוכלים? אבל הדרך למצוא את זה עם המשוואת כוחות. אז בואו נעשה את זה שוב. מה תהיה המשוואת כוחות פה? N ועוד M, G שווה M. N ועוד M. G שווה NAR, אני כבר ארשום במקום AR. אז N לא שווה G שווה בריבוע, AR. N ביבו ריבוע לפי AR ואין שווה בריבוע. זה ידיאלי, נכון? נכון, הצלחנו ביבו ריבוע לפי AR. N מציב בו 0, זה הולך. זה שורש G. אז יוצא לנו תוצאה שקודם ראינו, שורש G. ככה מוכיחים, B שווה שורש G. תזכרו את התוצאה הזאת וגם תזכרו איך מפחשים את זה. פשוט תרשום משוואת כוחות ולהציב את שם. עכשיו תקרא שתי משוואות את שני נלמים. מה לא לוקח? פשוט עושים משוואת כוחות. לא, מוכיחים את מה? שהמהירות הקריטית פה היא שורש ג'י. פשוט משוואת כוחות מציבים את שווה 0, סיימתי. אז עכשיו נציב את ה-V הזה פה. זה יוצא GR בגלל הריבוע, נכון? והאם מצטמצם. בואו נעיף כבר את האם. אז מה יוצא לזה? יוצא GH שווה חצי GR ו
ועוד שני GR, וגם ה-G מצטמצם עכשיו, נכון? אתם רואים את זה? כן. אז מה יצא ש-H הוא? 1.5 R. נכון, 2.5. השתיים וחצי, כלומר, מצאנו כאילו במפעות גובה קריטי. אם אני משחרר את הגוף במנוחה, גובה המינימלי שהוא צריך להשלים סיבוב זה פעמיים וחצי הרדיוס של המעגל. בסדר, מספר בעצם, בסדר? 100%? אוקיי. אני... מה אני מפחק פה? בלי להרחיץ ממש. עכשיו הסעיף הבא עוברים לכם ככה. אני מודיע את הסעיף הבא. נתון H שווה 5. כלומר, אנחנו יודעים שהגוף בוודאות יש לי סיבוב. נכון? אנחנו בגובה גדול. אז נתון ש-H הוא 5. מצאו את הכוח הנורמלי בנקודה A, נקודה B, נקודה C, נגיד כל מיני צורות. אוקיי. יאללה. עכשיו. מי אמר לי? מצאו את הכוח הנורמלי איפה? נקודת A, B, C. כלומר, נתנו לנו באופן גדול יותר. תמצאו. אוקיי? אז אני חושב... צריך להוכיח, צריך למצוא את NA, NB, NC. אוקיי? יאללה. אז אתם כבר אמורים לדעת איך עושים את זה, נכון? מה עושים? אנרגיות כוחות, נכון? זה הכל. אנחנו עושים אנרגיות, משם נקבל את V, עושים כוחות, משם נקבל את N, כי נציג את ה-V ב... יש לנו עיר אנגיאלי שם, שזה ויבה ריבור חלקי אז רוצים להביא את זה, את מה שקיבלנו בעניין לפני מסוים. מבינים פעם, יאללה, בואו נעשה. אז E1 זה מקודם. אז E1 אמרנו, E1 זה NGH. עכשיו EA. EA זה MG, לא, הקינטי. נכון, יש פה רק קינטי, נכון? חצי, ויבה ריבור, לא? עכשיו, במקום ה-H פה, ב-E1 בואו נציב 5R. זה יוצא 5 NGR. איפה נצא 5R? ב-H. ב-NGH, E1. H נתון עכשיו, 5R. בקיצור, יש לנו פה אנרגיה כזאת, 5 NGR, פה יש לנו חצי אבי בריבוע, זה מיקולי ה-A, משווים אותם, ויאללה, ביי, נכון? נכון יותר. מה? זה אבי בריבוע, אתה יודע את המינימלי בשביל... הלו, אתה לא צריך... אני מוצא את V פה. כן. זה מה שהמשוואת אנרגיה מתחילה. זה מה שיפה בה, אני מוצא את לך את המהירות, ואז אתה מציב אותו במשוואת. V שווה 10 שורש 10. שורש 10. V שווה, השתיים פה הופך ל-10, אז שורש של 10 GR. אז אני אמרתי, 100 שורש. הצבת. אני משאיר GR. כי זה טוב, אז אומרים לכם, עברנו לפלנטה אחרת, הג'י שם קטן יותר. הבנתי, אז אני אעשה את זה. ואני מבין. קיצור, הגיעו שורש 10GR, עכשיו אנחנו מוצאים את הכוח הנורמלי פה. אז מה עושים עכשיו? משוואת כוחות. נכון אמר? אמר, משוואת כוחות, נכון? למצוא את הכוח הנורמלי. בשביל להגיע לשתי משוואות. אז מה צריך פה? לא אומר שאתם ג'י. נורמלי, נכון. צריך תרשים פחות. זה לא נורא שם בלאנג'ים. נכון, נכון, פחות. נכון, נכון. אז מה תהיה משוואת פחות? תגידו לי. לא תמיד. אין, פחות אנג'ים. שווה NA רדיאלי, וב-A רדיאלי אנחנו נמצאים... ליבר ליבר. ליבר ליבר. יא, כרגיל, בערותין הזה. M, V, נגידו, אנחנו גאה. אוקיי? עכשיו סתכלו על הצד הזה וזהו, אוקיי? אנחנו רוצים את N. יש לנו מזווים פה, מאנרגיות. אתם מבינים את השיטה? השיטה היא מאוד חוזרת על עצמה. אנרגיות נותן לכם את המהירות, כוחות נותן לכם את ה-N, את ה-T, עוד מעט נעשה דוגמה עם חבר'ה.
אחר, ושם תהיה יהיה בקונה. ולחוץ מזה זה אותו דבר. אין לזה. אז בואו נציב את הבין. נמצא אתם? כאילו, הולך? אז יא, מה יצא? אני מעביר גם את ה-MG הזה לצד ימין. N שווה MG ועוד. M, V בריבוע זה? SG. נכון, זה השורש שמבטל את הריבוע הזה. זה 10 GR חלקי R. מה קורה ל-R? איך הביתה, נכון? אז מה יצא M? NG ועוד 10 NG, זה 11 NG. אתם מבינים את התהליך? ואתם זוכרים קודם שאמרתי לכם ש-N כפולה של NG? זה מה שקורה. תצפו שזה יקרה. אם קיבלתם N שווה, לא יודע, GR, זה לא הגיוני. N צריך להיות כפולה של NG, משהו שמכיל N ו-G. כן. ואותו דבר, ו-V צריך להיות שורש של GR. משהו כפול שורשים של GR. תמיד. איך אני יודע שזה צריך להיות ככה? בגלל יחידות. מה היחידות של זה? קילוגרם. מה היחידות של זה? תאוצה, נכון? מטר לשנייה בריבוע. רשום פה MA. MA זה כוח. חוק שני של ניוטון, נכון? היחידות של קילוגרם כפול מטר לשנייה בריבוע זה יחידות של כוח. זה נורמל, זה בניוטונים, יחידות של כוח. אז לא יכול להופיע פה R. היחידות לא יסתדרו. זה חייב להיות באותן יחידות כמו היחידות של כוח. אותו דבר פה, יש פה מטר, תגידי, תגידי מה אני אומר? יש פה מטר לשנייה בריבוע, כפול מטר. אז מה יש לנו? מטר בריבוע, לשנייה בריבוע. תוציאו שורש, זה מטר לשנייה, שזה יחידות של מהירות. לכן אני יודע מראש איך הביטוי אמור להיראות, לפי יחידות. מבינים את ההיגיון? אז סתם שתדעו, אתם לא יכולים למצוא את V שיצא לכם M בביטוי. אין קילוגרמים במהירות. אין נמדד בקילוגרמים, נכון? מה עשה? זה לא עכשיו. טוב. זה לא עכשיו לעשות את V ב-MC? מה לעשות? זה לא נכון. זהו, עכשיו לא נטרח לעשות את זה. זה אותו סיפור. פה לחושים פחות יהיה M פה, NG פה. אז פשוט המשוואה תהיה N שווה M ו-R, נכון? עושים אנרגיות למצוא את ה-V, מציבים, רוצים את זה. אותו תהליך בדיוק, ושוב יצא לכם כפולה של NG. ואותו דבר פה, אבל שפה המשוואה תהיה N ועוד NG שווה M ו-R. אותו סיפור, אני לא יכול לעשות את זה, בסדר? מבינים? יש? אוקיי, שאלה אחרונה שאני שואל? אני יכול לקרוא? אבל אתה עוקב כאילו גם? כשאני רוצה, אז תסביר לנו מה שאתה רוצה. כשיש רצון, יש לך. טוב. הדוגמה הבאה זה עם חבל. רוצה שתראו איך המתיחות עושה אותו דבר כמו הן. והפעם נעשה דוגמה קלאסית של מורי לתת. יש לנו חבל. יש פה מסה מחוברת לחבל, אוקיי? אורך החבל הוא L, ופה יש מסמר, אוקיי? יש פה איזשהו מסמר, החבל יורד, פוגע במסמר פה, שלג את המספר. ואז ההמשך הוא רק מסתדק יותר, נכון? זאת אומרת ש... עושה ככה. כאילו הוא מתחיל, עכשיו, מה שקובע, זה של... החבל נופל, ואז הוא פוגע במסמר פה החוץ. רגע, לא הבנתי, לא הבנתי. כאילו יש לכם פה חבל, מסר, ופה יש מסמר. אז כשהחבל בא ופוגע במסמר, כשהחבל פוגע במסמר, אז רק החלק הזה נמשיך עכשיו. נכון? נכון. בדיוק משהו כזה. לא? עשיתם, אז מה עשיתם? לא, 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 לא. יעקב עשה את זה. יעקב, אולי אתה יודע מה עשיתם את זה. שמתי לב שביום שהוא האחרון, הוא לא ידע את השאלה. מה? מה שמת לב? שהוא לא ידע את השאלה.
האור של הספר. עכשיו תראו, אני יכול לומר לכם משהו. שמתי לב שיפור. עכשיו תראו, אני רוצה לומר לכם משהו. מה שבעצם קובע, הרי השאלה שאני רוצה לשאול זה האם הוא משלים סיבוב למשל, או איפה הוא נמצא, או דברים כאלה. מה שבאמת קובע, האם הוא ייצר או לא, זה המרחק הזה. איך המרחק הזה הוא ביחס לאורך הזה, אוקיי? זה מה שקובע בעצם. אז מה שהם עשו בספר, הם, זה היה נתון, הם אמרו לכם שזה חצי אל, אוקיי? ואז ביקשו לפעמים להראות לאיזה גובה המקסימלי הולך, מה הזווית שנותרת. אוקיי? זה לא יודעת לי מה מישהו. הם כאילו אומרים, מה בעצם קובע אם הגוף הזה, אחרי זה ישלים פה סיבוב או לא? מה שקובע, אתה תראה, זה בעצם האורך הזה. זאת בעצם איפה אתה ממקם את הנעץ. אם תמקם אותו גבוה מדי, אתה תראה שם סיבוב. אם תמקם אותו פה, אז הוא פוגע ומשלים סיבוב בקלות. כלומר, הגובה של הנעץ נקבע מה בעצם קורה. אז בספר מה שהם עשו, הם נתנו, זה היה נתון, אוקיי? מה היה נתון? ואמרו לכם למצוא לאיזה גובה מקסימלי עולה. בואו, אוקיי? להראות לאיזה גובה מקסימלי עולה. אבל אפשר גם לשאול שאלה אחרת, הפוך, לעשות שזה יהיה הנעים, ולשאול אתכם מה צריך להיות הגובה הזה, כדי שהוא ישלים סיבוב. שאלה אחרת. אבל הכלים הם אותו לבד, זה פשוט שאלה, כאילו הופכים את הנתונים וכאילו מחליפים את הסדר של מה שנתון ומה ששואלים אתכם בעצם. אתם מבינים? פה שאלו מה אלפא? אז פה הם שאלו, היו שם כמה סעיפים. הסעיף ראשון זה למצוא את המתיחות של החוץ פה, כאילו, לפני שהוא נוגע בנעץ, ממש ברגע לפני שהוא נוגע בנעץ. שאלו את המציב... וזה בדיוק מה שעשינו הרגע עם ה-N. נעשה איזה שנייה? כן, כן. עושים? אוקיי, אז בואו נעשה את זה. נשאר מחוץ נבחר פה, האנרגיה. נכון, הכי הגיוני, בנקודה הכי נמוכה. יאללה, בואו נעבור. אז בהתחלה הוא עושה תנועה מעגלית ברדיוס A. נכון? כן. אחרי זה זה הופך לחצי A. בואו נהיה חצי A. דרך אגב. אז יאללה. אז בואו נדבר לנקודה הזאת אחד וזאת שתיים. נעשה אנרגיה. נכון? ונגיע למעלה זה NG. אז פה יש NGR, אני אקרא לזה. R. כי ה-A שהוא ברדיו, A, A. אפילו. נכון? רדיוס הוא F. רדיוס הוא F. אז NGR, זו האנרגיה מההתחלה, בערך. מה היה לרקור? תגידו את חצי N ויגוע לגבוע. נכון? E שתיים. וחצי N ויגוע לגבוע. האם יש עבודה שכוחות לא משמרים בדרך? לא עשינו דוגמה כזאת עדיין. זה המסלול. האם יש פה עבודה בדרך? חיכוך היה בגליפות? כן, חיכוך. אז אנחנו צריכים להבין מה הכוחות שפועלים על הגוף בשבילנו. גם מתיחות. יש גם מתיחות, אבל... יש מתיחות, נכון? ויש NG. אלה הכוחות. מתיחות? NG. MG לא מעניין כי הוא כוח משנה. נכון, אנחנו מוצאים עבודה של הכוחות ולא משנה. אבל גם נטיסק... למה לקחת סתם נקודה? סתם, אני בוחר נקודה כללית במסלול ובודק את השיש בכל תל אביב. יכולת גם לקחת פה או משהו, זה לא משנה. הכלי, כמו שאמרת, הוא ניצב במסלול. אז זה כמו הנורמה, הוא לא עושה עבודה. אתם מבינים את זה? נכון. המתיחות פה לא מבצעת עבודה. היא ניצבת במסלול. לכן העבודה של הכוחות הלא משנים היא... אפס. אפס, ויש לנו שימור. ואז יהיה אחד שווה לי של שימור אנרגיה, נכון? יהיה אחד שווה לי שתיים, שימור אנרגיה. אוקיי? אז פשוט משווים ומוצאים, וזהו. כאילו, סיימנו. תשבו, NGF, חצי MV ברגוע, כמו שראינו קודם, ה-M הולך, ויצא V שווה שורש נגד GM. אתם שמים לב? היחידות זה GR. בדיוק שאלה, זה עשינו אותי דקה. כן, זה קורה הרבה. טוב, עכשיו, מצב נפגעי, הם רצו את המתיחות פה, בשביל מתיחות מה עושים? שאלת כוחות, מתיחות זה כוח. זוכרים, נכון? כדי למצוא את N או את T עושים פה. הנה, בהערות, את N או את T מוצאים במשלת כוח. אז
כוחות באיזה נקודה?